בדרך, עכשיו אנחנו מקבלים לאיזו עיירה בשם אלוה או משהו בסגנון. בדרך, נסענו וראינו שאנחנו עולים על איזה גשר שהוא למעשה סכר. עכשיו, הסכר הזה גרם למים לעלות לראש ונהיה לנו פיפי. אז עצרנו. נחמד פה. שקט. כל האורקים שגרים פה באזור. מלחכי העשב האלה. אוי. פחד אלוהים מה שהולך פה. איך אני עולה אליך עכשיו בכלל? איך לשם? הנה. זה המקל של מטושלח. אוי! עלינו, הנה יש פה בריז, אתה ראה? זה אכיל בכלל? אוי, אוי, סנשיין. איך ירדתי את זה בכלל? משם, תחזור לשבילי, נסתו.